תפילה שכתוב משתבורת בסוף ראש השונה. זה דבר קצת ישן, אבל גם עכשיו יש עוד פעם. כל קוף, כל קוף קד יגימה. מי שלא יודע, מלפות הברכות מהבוכת שזה מוסף. כן. נכון. מי שלא יודע, אם זה מלפות אחת השתיה. השאלה היא, מה היה לפני הגזירה? היו עברו את קיוס. ברוכס של מלכיס היה בחשכיס. כן. זה היה מוסף רגיל. זה בטל המוסף ההוא. אז היום מי שלא יודע, שיתפלל מוסף של פעם. של פעם, לפחות שיקיים את המשה. למה בשבוע לא מזכיר את זה? כמו שהיום שחיס, אז היה שחיס. מי שלא ידע, אז לא ידע את השטרות, פעם שחיס רגילה. שחיס רגילה. אז גם היום, פעם את המוסף של פעם. זה בשבוע לא מזכיר. מזכיר את ה... מוסף של יום, או ששונה. שונה. יש סיבה לזה, או ש... להגיד שעקרו את זה לא מסתבר, זו השאלה, מדוע? למה שעקרו את זה? למה שעקרו? אמרו, עושים, כמו שפעם הביאו את זה משחס, זה מוסף. מוסף. לא ביטלו את ה... את השחס. זה היית פעם מוסף. זה משבוע שדן, על זה הוא לא דן. זה הוא לא דן. ביאו. מה שאתם אומרים, אולי יכול להיות, אבל זה נראה חידוש. חידוש, כן. זה נדבר בקודם. נשמע משהו. היה... פונים יופס, יש... פונים יופס. בין. פונים יופס, בעל הפלות. פונים יופס, בעל הפלות. כן, כן. שואל שאלה, לא הבנתי כך את השאלה, והתירוץ עוד יותר. הוא אומר, וידי מאסר בכל לושן. וידי מאסר, אלה נאמורים בכל לושן. כן. וידי מאסר. כן. השואל, יש בסוף תפילה, שקיפו ובורה חסם חוס ישראל. אם אומרים את זה בארמית, מי יכניס את התפילה הזאת למעלה? כך הוא שואל. מי יכניס את התפילה לשמיים? מלאך השורס לא מכירים הרמש. כך הוא שואל. אנחנו אם אומרים זה פוסיק. תפילה, איך זה נכנס, איך זה יעבוד? על המקום. הפנימיופס על המקום. כן, היינו יכולים להגיד שפוסיק בתואר הזה אחרת, אולי פסוק. אם אומרים פסוק, זה אולי אחרת, אבל כך הוא שואל. התירוץ לא הבנתי. כן? אז הוא אומר, שולש מפתחס הם רק אצל הקודש ברוך, מפתח של קשומים, של פרנוסה, כמו אומרת בטאניס, רק הריבון שלו, מפתח של פרנוסה, רק הריבון שלו מחזיק, אז התפילות באות אליו. ישירות. ישיר אליו, כן, זה עוד היינו יכולים ישירות, כן, גם חידוש. מביא ראיה מחנה, חנה התפללה בלחש, למה? כי מפתח של בונים אצל הריבון שלו אלום, וזה עושים בלחש. הוא אומר כך, הוא אומר, וידי מאסר זה לא בקול, רק מיקרובקירים זה בקול, זה בלחש, כי זה הולך ישר לריבון שלו אלום, אם מתפללים לפני השם צריכים לעשות בלחש, כמו חנה שביקשה על הבנים, חנה. אבל לומדים מזה את כל התפילות. אין לי אומר לו, כן. אבל מזה לומדים את כל התפילות. כל התפילות, פסחידש ה... בלי מקור. בלי מקור, כן, אפילו... איפה בוא נהיה בזה במקור?